היי חברים, כאן עמית אופיר מגרין איילנד השקעות נדל"ן. עוד סרטון בנושא של RV כדי להכיר עוד את התעשייה הזאת ולהבין האם באמת ההשקעה הזאת היא השקעה ששווה לכם גם להיכנס אליה. אני יכול להגיד באופן אישי שהשקעתי וזה אחד הפרויקטים שאני מתכוון להחזיק כל חיי. פרויקט מדהים עם כל הסממנים, כל ה... נקרא לזה הצלבות של הנתונים שמדברים על השקעה מצוינת, השקעה מדויקת, השקעה רווחית מאוד, עם פוטנציאל גם ליהנות מפסיביות, תשואה שוטפת וגם עליית ערך מאוד גבוהה. אז בואו נסתכל רגע שנייה למי שלא מכיר את התעשייה הזאת ובכלל מה זה אומר ערבי, נגיד את זה בשתי מילים, ומי שרוצה יש פה פלייליסט שלם שהקלטתי ויצרתי כדי להסביר לכם באמת מה זאת התעשייה הזאת שיש כל כך הרבה אנשים בעולם שמכירים אותה ואנחנו בישראל פחות. אז RV זה רכבי יוקרה כמו טריילרים, בעצם דירות צפות או דירות נוסעות, יוקרתיות מאוד, שיש יותר מ-40 מיליון אמריקאים שבעלים של רכבים כאלו. כיוון שהמרחקים בארצות הברית מאוד גדולים ועלויות הטיסות הן קרות, ומעבר לזה גם סגנון החיים, לבלות בטבע ולבלות עם המשפחה, זה דבר שהאמריקאים מאוד אוהבים, ויש להם את הפריבילגיה לנסוע ולמה שנקרא לחתוך את ארצות הברית לאורכה ולרוחבה, הם קונים רכבים ענקיים, גרים בתוכם בתקופת החופשה, ופשוט מוצאים מקומות שנקראים ריזורטים, שבהם הם חונים, ובתוך הריזורטים האלה יש להם את כל הפסיליטיז, את כל החיבורים לתשתיות, ומעבר לזה ריזורטים ברמה גבוהה יותר זה ממש כמו מלונות שיש בהם את הבריכה ואת הספא ואת המסעדות ואת האטרקציות שמורות טבע, אגמים, ווילד לייף וכל דבר שאתם יכולים לחשוב עליו. אני רוצה להראות לכם דוגמה לאיך רואים את הדברים האלה האמריקאים, אז זה סרטון שמצאתי. שהיא מדברת על מה שהם נסעו, הם נסעו כנראה מאות ואולי אפילו במקרים מסוימים מאות רבות של קילומטרים, כשמדובר בעצם לחצות את ארצות הברית, הם נוסעים ממקום למקום, ממדינה למדינה, ועוצרים, וכשהם עוצרים הם נחים שם לתקופה ממושכת, הם לא נוסעים כמו במלון ללילה אחד וממשיכים, אלא הם עוצרים, הם מבלים, הם מטיילים, עושים פיקניקים, הולכים ברגל, לפעמים הרכב כל כך גדול שיש בפנים עוד רכב פרטי, לפעמים יש להם סירה באיזשהו מקום שהם מזכירים אותה או סוחרים אותה או בעלים שלה ומביאים ביחד איתם כדי לשוט, לעשות ספורט ימי ודייג וכל מיני דברים כאלו, ואז פשוט מנצלים את התקופה, שבוע, שבועיים, שלושה, לפעמים גם הרבה יותר, חודשים ושנים, לסחור את החנייה הזאת ואת הפסיליטיז של המתחם, ובעצם את זה אנחנו כישראלים, בזה אנחנו משקיעים, אנחנו משקיעים בחנייה, לא ברכבים ולא בטיולים, אלא בחנייה. אתם יכולים לראות שהריזורט הזה זה ריזורט שיש בו באמת יופי של סטייל, כשהם מגיעים הם מכנים את הרכב, כמו שאתם רואים עכשיו, תראו איזה יופי. אתם יכולים לראות שמדובר גם באנשים מבוגרים שצריכים, הם מחפשים את הפריים לוקיישן, את השקט שלהם, את השלווה. תחשבו, זה כמו יערות הכרמל שהם מגיעים לשם והם נהנים מסחירות מאוד נמוכה, חופשה מאוד זולה, כי הם נוסעים בעצמם ודואגים גם לדברים של עצמם, כל הבגדים, כל למרות שיש אפשרות לחפש שם וכל הפסיליטיז כדי לייצר לאנשים האלה חופשה בסטנדרט גבוה, כולל מסעדות וספורט וכל מה שצריך, אבל עדיין מדובר פה על אנשים שחוסכים הרבה מאוד כסף בטיסות, ובמקום זה נוסעים עם הרכב שלהם, עם הבית שלהם, גם חוסכים עלויות של שכירות, ומשלמים רק עבור החנייה, כשמדובר על שכירות יחסית גבוהה בשבילנו המשקיעים, אנחנו יכולים לייצר כאן תשואה מאוד גדולה כמו Airbnb, מצד שני בשבילם זה חיסכון מאוד גדול, ולכן זה עסקת win-win מעולה. אז אתם יכולים לראות ככה בגדול את את החוויה שהם מתארים פה. Stay as long as you can. הם מדברים פה על חנייה ארוכת טווח, כשהם משלמים
ללילה, כל לילה שהם נמצאים הם משלמים, ואתם כמשקיעים נהנים מזה שהם נשארים אצלכם בחנייה. בואו נלך כאן קדימה. זה בעצם הסגנון. שמים פה את הקרוון, הנה הקרוון מחנה, יש לו גם את הרכב שלו, כנראה שם אותו בפנים. תראו איזה יופי, גם יש להם מקום לעשות על האש וכל מיני דברים כאלו. תראו איזה יופי, וגם מחוץ למקום עצמו, בטח יש אטרקציות, יש מגרשים, אנשים משחקים, נהנים. חיים הטובים, החלום האמריקאי, יש גם מגרשי גולף בחלק מהמקרים האלה. הנה, אתם יכולים לראות עוד ועוד רכבים. זאת אומרת, הם לא רק באים עם הרכב שלהם, הם גם באים עם גם מגיעים עם עם אפשרות להשכיר, לסחור את המקום עצמו, רוצים לפעמים להתפנק עוד, או שיש להם משפחה בסביבה שמצטרפת אליהם, ילדים, נכדים וכדומה, אז יש להם גם אפשרות לארח אותם בכיף כזה. תראו איזה ריזורט, מדהים, יכולים לעבוד כאן, אינטרנט, מטבח גדול, באמת החיים הטובים האמריקאים, נהנים באמת מאיכות חיים שאפשר רק לחלום עליה, ומשקיעים בזה הרבה מאוד כסף. קרוון כזה, טריילר כזה, עולה בסביבות בין 100,000 דולר למיליון דולר, כמובן מנעד מאוד גדול עם אבזור שונה, עם כל מה שאתם יכולים לחשוב עליו שאתם צריכים בבית, טלוויזיות חכמות, מטבח יוקרתי, מקומות אחסון, חלק גדול מהדברים פה הם יוצאים החוצה מתוך הקרוון, ומאפשרים למתחם הפנימי להיות הרבה יותר רחב בצורה הזאת, עם ציליה וכל מיני דברים. באמת, תעשייה מדהימה. אנחנו כמשקיעים בעצם מקבלים פה תשואה לכסף שלנו בכל פעם שבן אדם סוחר את המקום ונכנס ומשלם עבור החנייה, ואם הוא הזמין לשלושה שבועות לצורך העניין להיות בחניון, יש לכם שלושה שבועות של תשואה מאוד גדולה לכסף. מדובר בתעשייה הזאת על כמה פקטורים מאוד חשובים. אחד, היא גדלה בעשור האחרון ב-75% או יותר, זאת אומרת שהיא גדלה וגדלה וגדלה, יותר מ-40 מיליון אמריקאים הם בעלים של רכבים מהסוג הזה. מעבר לזה, יש צמיחה נוספת לשווקים נוספים, פה אתם רואים הרבה מאוד בעלי רכבים כאלה שהם מבוגרים יותר ופנסיה, אבל יש גם אנשים שיש להם רכבים טיפה פחות יוקרתיים, שמעדיפים להחנות בחניונים כאלו וליהנות מטיולים, חיי נוודות דיגיטלית, לעבוד מהטריילר או מהמתחם עם האינטרנט החכם, ופשוט לצאת אחרי צהריים לאיזשהו טיול, או בבוקר לעשות טיול, פשוט במקום לגור בעיר ולחסוך את כל העלויות היקרות שיש לעיר להציע. אז כאן הם חוסכים הרבה מאוד כסף, וזה כסף שהולך ומצטבר אצלכם המשקיעים. אם מעניין אתכם בכלל הנושא הזה, ובא לכם לבדוק אם ההשקעה הזאת מתאימה לכם, אתם צריכים לפחות 75,000 דולר כדי להיכנס ולהשקיע, ומעבר למחיר הזה גם אתם תהנו ממחירי פריסייל מתחת למחיר השוק, ותוכלו גם לייצר רווח על עליית הערך הגדול שהפרויקט הזה הולך להניב. אני מושקע בו, אני ממליץ בחום, ואתם מוזמנים ליצור קשר ונתאם לכם פגישה שבה נסביר לכם את הכל על התעשייה הזאת, על ההשקעה הזאת ועל התוכנית העסקית. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, מוזמנים גם לצפות בסרטונים נוספים שיצרתי, כדי לתת לכם באמת את המידע הכי שקוף שיש, כדי לבחון אם זה השקעה שמתאימה גם לכם. אז תשאירו פרטים ואני אצור איתכם קשר בקרוב. להתראות.